안녕하십니까. 로마 오서방입니다. 도전 히브리어 30번째 시작하겠습니다. 오늘 같이 볼 말씀은 창세기 1장 14절. 들어봅니다. 14. Poi Dio disse: Vi siano dei luminari nel firmamento dei cieli per separare il giorno dalla notte. 네, 한 번 더. 14. Poi Dio disse: Vi siano dei luminari nel firmamento dei cieli per separare il giorno dalla notte. 네, 히브리어로 14. ואז אמר הקדוש ברוך הוא, יהיו אורות ברקיע השמיים להפריד בין היום ללילה. 네, 한번 더. 14. ואז אמר הקדוש ברוך הוא, יהיו אורות ברקיע השמיים להפריד בין היום ללילה. ואז אמר הקדוש ברוך הוא, ואז, ואז, כל הוא, כתה, אמר, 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 הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא. הנניים. הנניים. יהיו. יהיו. אליו. ישרה. ישרה. אורות, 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 אורות. ברוך, ביט, ברוך, ברוך, ביטל. ביטל. ברקיה, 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 הנרי, ברקיה, השמיים, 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 הנרי, להפריד, להפריד, להפריד. להפריד. לענוגי. ויהי. בין. בין. ביני. צאי. היום. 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 יום, נת, קדמי. ללילה, ללילה, לילה, לילה. לילה, ללילה, לילה. פעמורותו. אוקיי. 짧은 말씀을 살펴봤습니다. 다음에 또 뵙겠습니다.